קטר היא מדינה קוסמופוליטית, מודרנית ופתוחה. יש לה עסקים חובקי עולם, קבוצות כדורגל מצליחות. היא מעודדת תיירות, היא מארחת את המונדיאל, ויש לה תשתיות מדהימות ומגדלי פאר. וואו, וואו, וואו. לא, קטר היא מדינה מסורתית, שמרנית וסגורה. היא מתעללת בעובדים הזרים שלה, היחס שלה לנשים הוא על הפנים. היא מממנת ארגוני טרור. החוקים שלה מבוססים על חוקי השריעה. יותר מזה? מי כאן הצודקת ומי טועה? קטר היא הכל ביחד. פתיח? כן. פורורום פום פום. נגיד השאלה הכי פשוטה, כמה אזרחים יש בקטר? יש מספרים רשמיים, אבל כנראה שהם קצת מצוחצחים מדי. הערכה היא שיש בין 300 ל-350 אלף אזרחים. רובם המוחלט מוסלמים סונים. כל השאר הם זרים שנמצאים שם למטרות עבודה. כמה זה כל השאר? בערך 2.5 מיליון איש. כן, כן, מתוך כל מי שגר כרגע בקטר, פחות מ-15% הם אשכרה אזרחים. אבל זה קטע. אם בישראל העובדים הזרים הם התחתית של התחתית, לא יעסקו בשום דבר שהוא לא עבודת כפיים סיזיפית וקשה, העובדים הזרים בקטר יכולים להיות מהנדסים, רופאים, בנקאים, מקצועות שאזרח קטרי ממוצע לא ילכלך בהם את הידיים. הדגל של הקטרים הוא לא טוב. אז מה האזרח הקטרי כן עושה בחיים? אם הוא עושה, הוא מועסק במשרה ניהולית במגזר הציבורי. מה שמביא אותנו לשאלה, איך לעזאזל הם הגיעו למצב הזה? כמו עוד מדינות במפרץ, גם קטר הקריצה את האושר שלה בשלב מאוחר, ממשאבי טבע שנמצאו בה, גז ונפט, אחרי תקופה ארוכה שהייתה סתם מדינה ענייה במדבר. מפה לשם, היא הייתה צריכה ממש לזנק קדימה מבחינת מודרניזציה. מה שיצר מודל לפיו העבודה מתבצעת על ידי זרים, והניהול על ידי קטרים אסלים. זה מה שיצר את שיטת הקפאלה. הקפאלה זו שיטת העסקה שבה המדינה לא באמת אחראית על העובדים הזרים. מי שאחראי זו חברה פרטית שמנהלת על ידי אזרח קטרי. זאת אומרת, יש מעט מאוד אזרחים, הרבה מאוד עובדים זרים, ומי שמנהל אותם הן חברות פרטיות. אם החברה רוצה, העובדים יעסקו בצורה הוגנת ויעריכו משכורות גבוהה יחסית. אבל אם החברה מושחתת, העובדים יוחזקו בתת תנאים. עבדים, כאילו מה תת-תנאים? עבדים, עבדות. אחרי שהמצב הבאמת טרגי הזה נחשף בתקשורת העולמית לקראת משחקי גביע העולם, קטר הודיעה על רפורמות שאמורות לשפר את מצב העובדים בתנאי העבודה, לקבוע שכר מינימום ולחזק את האכיפה. האם הרפורמות האלה ישנו את התרבות בקטר? ימים יגידו שלא. אוקיי, מה לגבי דמוקרטי וכאלה? קטרים לא, לא. קטר היא מונרכיה, שלטון בו האמיר, כלומר השליט מחליט על כמעט הכל. אין מפלגות, אין קואליציה, אין אופוזיציה. יש שליט אחד, והוא מחליט על הכל. הכל? כן. אבל בשנים האחרונות היא עושה צעדים כדי להפוך למונרכיה חוקתית, שבה יש השפעה מסוימת גם לאספת נבחרים. הבחירות לאספת הנבחרים הזאת, האספה המייעצת של קטר, שנקראת מועצת השורה, התרחשו לראשונה בשנת 2021, שזה כאילו לבוא למערב ולהגיד להם, תראו, אנחנו צריכים לסמן וי על בחירות, מה חלק ממנה, 30 נבחרים, נבחר על ידי האזרחים. כמובן, רק ה-300 ומשהו אלף אזרחים, כל שאר מה-2.5 מיליון לא. וחלק, 15 נבחרים, על ידי האמיר. שוויוני. אז איך זה לחיות בקטר? כמו כל מדינות המפרץ שמפוצצות, מפוצצות בכסף, גם קטר היא מדינת רווחה קיצונית. באמת, באמת מדינת רווחה. שוב, רק לאזרחים שלה. זה אומר שכמעט כל השירותים לאזרח, שזה פחות או יותר כל מה שחשוב, מסובסדים על ידי המדינה. דיור, חשמל, מים, אין מס הכנסה, אין ארנונה. זה עוזר להסביר איך כ-15% מהאזרחים הקטרים הם מיליונרים. במערב אוהבים לשאול איך מדינה עשירה כמו קטר לא הופכת להיות יותר ליברלית. התשובה היא למה לה? העושר שלה גורם לה להיות פחות תלויה בגורמים חיצוניים, לכן אין לה צורך לשנות את התפיסות או האמונות שלה. כמו שנאמר, בעל המאה הוא בעל הדעווה. אממה, גם המיליונרים הקטרים גילו שכסף לא פותר הכל. בגלל כמות העובדים הזרים, חלק מהקטרים מרגישים מיעוט בארצם. כי הם מיעוט בארצם, כן? והם לא סבבה עם זה. שפת התעסוקה היא אנגלית ולא ערבית, הם לא מצליחים להשתלב בשוק העבודה, כי הם נחשבים מפונקים ועצלניים, והם צריכים לקבל את התפקיד של שרה משהו כדי להרגיש סמבדי. אבל הדבר שכנראה הכי כואב לקטרים, הוא שהם לא יכולים להתלונן. מי שמוציא את הכביסה המלוכלכת החוצה, מקבל עונש. זרים מוטסים בביתה הביתה, מקומים מאבדים את עמדות הכוח שלהם, אז כדאי לשמור על הפה. ומה אם להיות אישה בקטר? דיברנו על האזרח הקטרי, אבל על זה לא דיברנו. בקטר חלים עדיין חוקי אפוטרופסות. כלומר, שרק גברים מחליטים על כל תחומי החיים של הנשים במשפחה שלהם. זאת אומרת שנשים נאלצות לבקש אישור כדי ללמוד, לעבוד, לנהוג, להינשא, ועוד ועוד ועוד. או כמו שהגדירה את זה אחת הקטריות בראיון לגרדיאן, אנחנו כל החיים בסגר. אז איך מודדים את קטר? לפי האושר שלה, לפי רכבי הפאר, לפי קבוצות הכדורגל? או לפי האזרחית הקטרית והעובד הזר. יש לנו תשובה קטרית בשבילכם. זה מורכב. זה מורכב. טוב.